מקדונלדס מציגה את המקוין. ולא, הוא לא יעזור לכם להגשים משאלות. זה דווקא כן! הוא נותן לכם ביג מק במתנה. מקדונלדס חוגגת 50 לביג מק. קנו ארוחת ביג מק וקבלו מטבע שייתן לכם ביג מק במתנה. למימוש בארצות הברית, קנדה, ברזיל, סין, פורטוגל, הולנד, ישראל ובמעל 50 מדינות בעולם. מקדונלדס.